מה קורה אנשים? הוזכר קומנדו בעוד פרק מיוחד שמראה לכם איך לפתוח סרבר אמאצ'י. דבר ראשון שצריך לעשות זה ליצור תיקייה. אפשר לקרוא לה איך שאתם רוצים, אבל אני סתם יחרבש, נגיד אז משהו, יאללה. בינתיים צריך להיכנס לפה לאינטרנט ולכתוב מיינקראפט דאונלוד. אני אישית מאוד חובב מיינקראפט, כמו שאתם יודעים. נגיד הגדלתי מיינקראפט סרבר 1.8.3, צריך לחכות שזה יסיים. רגע, צריך לחכות. רגע, הנה, סיים. עכשיו, נגיד, אני שם את זה בתיקייה, רואים? בינתיים יש רק את זה, צריך לפתוח. זה שם לי את הדברים, כמו שאתם רואים. אבל הסרבר לא נפתח בגלל דבר אחד. צריך להיכנס לאולה. במקום false, אני שם תמיד true. בבקשה. שמור. וננסה. הנה, רואים זה נפתח. והנה כל הדברים באו. נגיד אני עושה עכשיו סטופ. הנה, עכשיו זה ייסגר לי. יאללה, נגיד אני אסגור. עכשיו צריך להיכנס לאמאצ'י. רואים רשת, יצירת רשת חדשה. אני סתם עושה סיסמה 1, יצירה. הנה, יצרנו את הרשת שלנו, אתם רואים. והנה ה-IP. צריך לעשות ככה. לא נצא מהתיקייה. זה יהיה משעמם, אז חכו כאן. ואנחנו חזרנו. והנה, בואו נראה לכם. עכשיו אני יוצר רד סרבר. הנה, זה ה-IP של האמאצ'י. דאון. רואים? אופס, רגע, שכחתי לפתוח את הסרבר. עכשיו אני צריך לפתוח את הסרבר. הנה, מיינקראפט סרבר, רואים? אפל. הנה, אני רושם לפעמים סטארט. סתם כי בא לי. ונעשה רפרש. יאללה, ננסה. בבקשה, יצרנו את השרת שלנו. הנה, יש פה, אני שמתי ל-20 אנשים. יש לנו שרת, אפשר להיכנס אליו. אפשר לבנות בו דברים וגיימוד 1. מה? אוי, נכון, אם אתם רוצים OP, בואו אני אראה לכם מה עושים. הנה, רואים את זה? עושים /OP. נגיד השם שלי אדר, כ27003. עכשיו אני OP. הנה, ראיתם? סרבר, אופד. זהו, אדרקה. וגיימוד 1. בבקשה. אנחנו יכולים להתחיל לשחק עם הסרבר שלנו, עם עוד אנשים. ותעשו סאבים, תעשו לייקים, ויאללה ביי.